ערב טוב חברים, ערב טוב ללייב השבועי שלנו, ערב טוב לשמחה שאנחנו עושים, לכיף, לכל המידע שאנחנו מעבירים, לכל האנשים, לכל השיתוף של כולנו, שאנחנו לא קונים דירה במחיר בועה. לכל אלה שבאו עכשיו מהחגיגה שהייתה שם במחאה בסרט, איזה חבר'ה נחמדים יש לנו במחאה בסרט, אה? יש לנו את טל, יש לנו אנשים שמתחילים להפיק סרטונים, שהמחאה הזאת תהפוך לוויראלית, וכולנו, כולנו, בסופו של דבר, המטרה של כולם משותפת, ירידת מחירי הדיור באופן דרסטי. והפעם אני רוצה להגיד שמגיעות המון המון שאלות לדף, גם בין הפוסטים, גם בתגובות, גם לאינבוקס, מתי, עד כמה המחירים צריכים לרדת. האם זה 5%, 10%, 15%, 20%, 30%? ואני אומר, כפי שזה עלה, ככה זה צריך לרדת. חבר'ה, מחירי 2008 זה לא מילה גסה. בסך הכל במחירי 2008, שמחירי הדיור היו 700, מדירה ממוצעת עלתה 700 אלף שקל ב-2008, חבר'ה, 700 אלף שקל. תקשיבו טוב, היום 1.4 מיליון, השכר הממוצע בתקופה ההיא היה בסביבות 8,500. זאת אומרת שאנשים אומרים 95 משכורות, יש כאלה אומרים 85 משכורות, באירופה זה 60 משכורות לרכישת דירה. זה בוודאי לא ה-150 משכורות הממוצעות, ובוודאי ובוודאי שלא ה-260 משכורות חציוניות. אז מחירי 2008, 700 אלף שקל לדירה ממוצעת היא לא מילה גסה. נהפוך הוא, זה שאיפה לגיטימית. כל העתיד של כל הצעירים במדינה לא צריך להשתעבד בשביל קירות במחיר מופרך. מה זה הדבר הזה? בסופו של דבר, שאנחנו אומרים שהמחירים צריכים לרדת 2008, אז יש כאלה שבאים ואומרים, וואו, אבל אחרי שזה ירד 15%, אז כולם יחזרו לשוק. או וואו, אחרי זה נרד 20%, כולם יחזרו לשוק. ואני אומר, לא ולא ולא. למה? אני אסביר. כמו בכל בועה פיננסית, אגב, בועות פיננסיות היו גם בישראל, גם בועות נדלן היו בישראל, המסה העיקרית של האנשים תמיד מצטרפים בסוף. זאת אומרת, מרבית האנשים נכנסים לבועה ממש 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 בסוף, ואז הכל קורס, ומרבית האנשים מפסידים את מרבית הכסף. כל המשקיעים החכמים הרי של הנדלן הם כבר מזמן בחוץ. מה אתם חושבים? שכל הבוגרים של הקורסים להתעשרות מהירה, שכל היום בטוקבוקים אומרים, המחירים לא יכולים לרדת, אין קרקע, שיבנו, מה נראה לכם שהם קונים דירות? בא פתאום, אף אחד מהם לא קונה דירות, חבר'ה, מי שקונה דירות זה מי שלא יודע שיש בועה. כל אלה שמגיבים, הם יודעים שיש בועה, הם יודעים שהמחירים גבוהים, הם רק בפאניקה שהמחירים יתחילו לרדת, ואז ההשקעה שלהם תלך לתימיון, ואז הסחירות שהם מקבלים עכשיו כל חודש הם מממן את המשכנתה, גם הם לא יוכלו לממן את המשכנתה כי היא תרד. בסופו של דבר, שנייה, סליחה, בסופו של דבר מחירים נמוכים טובים לכולם, גם למשקיעים, או הפוך, במיוחד למשקיעים, שיוכלו לקבל תשואה נורמלית על ההשקעה שלהם. חבר'ה, תשואה של 2.5% או 1.5% זה לא תשואה, היא לא נורמלית. זה הפסד כסף. אני כבר לא מדבר על החזר מס הרכישה, ועל החזר העורך דין, והמתווך, וכל העלויות, והשיפוסים במשך התקופה. סתם כסף שיושב ונותן 1.5%, כאשר בשוק ההון יש אג"חים שנותנים 3%, לבזבז, זה הפסד של כסף. והכל מושקע באיזו דירה שהערך שלה יכול לרדת ב-50%. מטורף מי שקונה דירה. אז מי שאומר לכם, אני אומר, מי שאומר לכם שאנשים יחזרו לשוק אחרי 20%, אז תדעו שאנשים מקבלים ביטחון רק בעליות. זה מדהים, אבל בכל בועת נדלן או בכל בועה פיננסית בבורסה שהייתה, אנשים קיבלו את הביטחון רק אחרי שזה עולה כמה שנים. הם לא היו חכמים להיכנס אז. הם רואים שהחברים שלהם עושים כסף, ועוד חבר עושה כסף, ואז גם עוד חבר נכנס, ועוד חבר נכנס, והם מדברים בעבודה על עוד אחד שקנה דירה, ובסוף ההוא, עם ישראל, האססן, יושב, ובסוף כבר אין לו ברירה, כי כולם מדברים על הכסף של שום הידן, אז הוא הולך, לוקח את המשכנתא שלו, קונה את הבית במחיר הכי מופרך, אופס, והכל מתחיל ליפול. ככה זה עובד. ואז שזה מתחיל לרדת, כולם מנסים להיפטר מהדירות, ואז זה יורד עוד יותר ועוד יותר.
אז עכשיו, מי יקנה אולי בירידה של 20%? אלה שחייבים, משפרי דיור, שזה נכון שככל שהמחירים יותר גבוהים, אז הם צריכים להוסיף יותר כסף. אבל משפרי דיור הם פחות או יותר אדישים למחיר, כי יש להם ערך של הבית שלהם, והם צריכים להוסיף עוד קצת. אז אם יוסיפו 100,000 או 200,000 או 250,000 שקל, אני לא אומר שזה לא כסף, אבל הם האדישים בשוק. לעומת האנשים שצריכים לשים את כל הכסף, או לעומת המשקיעים, או עם ישראל שנוער רק אחרי עליות, עם ישראל שנוער אחרי עליות, הוא לא יחזור לשוק. בוודאי שלא בירידות. המשקיעים, אולי המשקיעים החכמים ייכנסו תוך כדי ירידות, מעבר לזה לא יהיה מי שיכנס לשוק, זוגות צעירים הם כבר מזמן במחיר למשתכן, ומחיר למשתכן, ואגב מחיר למשתכן, 12,000 דירות נוספות במחיר למשתכן, אז אתמול או שלשום, אני כבר לא זוכר, העלינו פוסט עם הנחיות, פחות או יותר, מה אנחנו חושבים שצריך להיות במחיר למשתכן, ואני אחזור על זה, מחיר למשתכן, אל תקנו בתור השקעה מחיר למשתכן, כי יכול להיות שבסוף, איפה שבונים במחיר למשתכן, תתקעו עם דירה שאתם לא תצליחו להזכיר אותה לאף אחד, והמחיר שלה ימשיך לרדת. אבל אם אתם גרים, הולכים לגור בדירה הזאת, והיא מתאימה לצרכים שלכם, והיא מתאימה להחזר החודשי שלכם, והיא מתאימה לזה שאתם צריכו תקופה מסוימת לשלם גם שכירות וגם משכנתה, לכו על זה, זה 25%, 30-35% במחיר השוק. אז נכון, משלמים אולי קצת יותר, מחיקים, אבל אם זה מתאים, אם הבית מתאים לכם, בית חדש וכו', אין סיבה שלא תקנו, חבר'ה. לא אף אחד בעולם כמעט לא מתכנן ולא יודע בדיוק את הרגע שבו המחירים יתחילו לרדת או שהם יתחילו לעלות בחזרה. אף אחד לא יודע את זה. זה הכל הימורים. אז בחיים לא צריך לאמר. אבל אם יש לכם הכנסה קבועה ואתם יודעים שיש לכם X כסף, אז רבע מהכסף הזה בשביל דיור זאת הוצאה סבירה בתור משכנתה. אין ברירה, צריכים לגור בשום מקום או בשכירות או ברכישה. אז כל עוד אתם לא משעבדים את עצמכם, כל עוד לא לקחתם הלוואות מטורפות שמגיעות ל-50% מההכנסה, תקנו. בסך הכל אתם קונים בית בשביל לגור בו. נכון, כולם אומרים, נעשה עסקה טובה, שערך הבית יעלה, אבל אנחנו לא בתקופה שבה ערך הבית יעלה. אנחנו רואים בתקופות שבה ערך הבית ירד, ואנשים מנסים לחשב, פה זה יעלה יותר, פה זה יעלה פחות. אל תעשו ספקולציות. תתאימו את הבית לרמת החיים שאתם יכולים להרשות לעצמכם. אגב, אם זכיתם במחיר למשתכן, התכוונתם להוציא 800,000 שקל על בית, ופתאום נשארו בתים רק ב-1.2 או 1.3, אל תקנו. זה לא בתוכנית שלכם, זה לא מה שתכננתם, אתם לא צריכים להשתעבד בשביל זה. זה שיש תוכנית וזה שזכיתם, כל הכבוד, אז מה? זכיתם בחוב אם אין לכם את הכסף. זכיתם בחוב שלא תוכלו להחזיר אם אין לכם את הכסף. זה בעניין ה... חבר'ה שמספרים שכולם יחזרו לשוק אחרי 20%. עוד משהו שאנחנו אוהבים שאנחנו קוראים הרבה בדף, זה כותבים לנו גם באינבוקס או שעונים בתגובות בפוסטים, רק מתי שיבנו במדינה אז המחירים ירדו. חבר'ה, מה אתם רואים שאתם הולכים בכל המדינה? אתה מרים את הראש, אתה רואה מנוף, אתה מסתובב שמאלה, מנוף בכל מקום, מנופים, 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 מנופים. אין עיר במדינה, חבר'ה, אני בן 55, בחיים שלי לא ראיתי כל כך הרבה מנופים בישראל, גם לא בתקופת העלייה הרוסית, לא היו כל כך הרבה מנופים בארץ. המנופיאדה שיש עכשיו היא מטורפת. כמות הבנייה שאמרו לנו 114,000, לפי דעתי יש קצת פישינג וזה הרבה יותר גבוה. המנופים, חבר'ה, זה משהו מטורף. לכל זה נצרף את הדירות למחירה כבר אצל הקבלנים, שבוודאי זה 40,000, למרות שהלמ"ס לא מספר לנו את המספרים האמיתיים וממשיך להסתיר אותם, אנחנו יודעים שמדובר במספרים עצומים, שהקבלנים מלאים עם דירות שהם לא מצליחים למכור. ולזה נוסיף יותר מכמעט 30,000 דירות לכניסה מיידית להשכרה ביד 2. אנחנו כבר בספטמבר, חבר'ה, זה כבר עברנו את יוני ואת יולי ואוגוסט, ועדיין יד 2 להשכרה מלאה, מלאה, מלאה. כל יד 2 זה השכרה מיידית אחת גדולה. אז כן, זה משקיעים שקנו והבתים מוכנים לכניסה והם סוחרים כי יש עודף היצע. וזה כמובן ה-88,000 דירות למכירה ביד 2, וכל זה מצטרף לעוד היצע שהולכים ומנופים אין סוף בכל המדינה. חבר'ה, ברוך השם, יש כל כך הרבה דירות, שמי שאומר לכם שמחירי הדירות ירדו רק כאשר יבנו, תעשו איתו סיור קצר בחוץ, תעשו עם האוטו 5 דקות,
כמה דברים רואים פה בשוק, מנופים בלי סוף, לכו בכל עיר, מלא בניינים שהסתיימה הבנייה שלהם, ודירו להשכרה, כאילו שלטים, השכרה, מכירה, השכרה, מכירה, אנחנו כל המקבלים באינבוקס של הדף, מלא, מלא, מלא תמונות, להשכרה, למכירה, בניינים, שחצי בניין למכירה או להשכרה, זה הכל בניינים מוכנים, שמשקיעים קנו, כי אמרו להם שהמחירים רק עולים, והם לא מצליחים להזכיר את זה. אז אנחנו יודעים את האמת, אנחנו יודעים שיש עודף. אגב, עוד ספין, תעזבו את הספין רגע, זה בעניין המשקיעים. אז אם אומרים לכם שעם ישראל יחזור לשוק, כמובן שהוא לא יחזור לשוק, לא בירידות, עם ישראל נכנס לשוק רק בעליות ורק בקצה של העליות. אם אומרים לכם שרק מתי שיבנו מספיק, אז תעשו איתם סיבוב, קחו באוטו 5 דקות, תיסעו איפה שלא תיסעו, תראו מנופים, מנופים, מנופים. אני חוזר על זה כי זה חשוב. חשוב להבין את המטריה שפמפמו לנו במשך השנים. הקבלנים. אומרים לנו שהקבלנים לא יבנו. אם יש עוד הפצה, אבל הנה הם בונים. הנה כבר התחילה הבנייה, כבר. אם עשרו 62,000 מפתחות השנה, ועד סוף השנה אולי זה יגיע גם ל-70,000 מפתחות, והם ממשיכים לבנות ולבנות ולבנות. חבר'ה, הקבלנים האלה קנו קרקע, יש להם עובדים, יש להם מנופים, יש להם, אין להם ברירה, זה מה שהם יודעים לעשות, לבנות. אגב, כולם שואלים למה קבלנים מחזיקים מעמד, כאילו, אז אמרנו שבוע שעבר שאחד מהסיבות זה חוק המחר, שלפי חוק המחר אז אנשים משלמים בערך 10% בהתחלה בזמן החתימה, ואחרי זה בשלב השלד משהו, רוב הכסף נמסר בסוף. זאת אומרת, הקבלנים עוד ממשיכים ומקבלים תזרים מאנשים שקנו דירות לפני 3-4 שנים, שנתיים וגם שנה, יש להם תזרים. אבל זה לא מספיק. חבר'ה, הבנקים גם כן צריכים לראות את התזרים הזה. אז אתמול פורסמה בגלובס כתבה מדהימה על האגחים שהחברות הבורסאיות של הקבלנים לוקחים. חבר'ה, האגחים האלה, בכל שנה שעברה הקבלנים לקחו, בכל השנה שעברה הם הנפיקו אג"חים ב-21 מיליארד ש"ח בכל 2016, שזה השליש מהאג"חים בכל הבורסה הנפיקו אג"חים 63 מיליארד ש"ח. שליש מזה הלך לקבלנים, 21 מיליארד מתוך 63. עכשיו בחצי הראשון של השנה הנפיקו אג"חים בסך 46 מיליארד, כאשר 23 מיליארד זה של הקבלנים. חבר'ה, בחצי השנה הקבלנים לקחו, הנפיקו אג"חים, כסף שיעזרים להם כסף, כי חסר להם כסף, יותר מפי שתיים ממה שנקחו כל שנה שעברה. אתם מבינים באיזה מצוקה ענקית הקבלנים נמצאים? עכשיו, שלא יש ספק, הקבלנים זה רק 15% מכל הבורסה, 72 חברות מתוך 460. זה כל הקבלנים, אבל הם עכשיו כבר מחצית מהאג"חים הקבלנים לוקחים. אין כסף לקבלנים, הם במצוקה, אבל אני לא הייתי שמח לראות שהם לוקחים כל כך הרבה כסף, כי זה מגיע אלינו בדלת האחורית. חבר'ה, מי שקונה את האג"חים האלה זה הפנסיות שלנו. עצוב להגיד את זה, אבל הפנסיות שלנו הולכות וקונות אג"חים של חברות קבלניות שיכולות להתמוטט. בסופו של דבר אנחנו הולכים לאכול אותה, כי כולם קנו פה, חגגו על כספים, על יותר מדי כסף. אז אם המחירים נשארים גבוהים מדי, הזוגות הצעירים הולכים לאכול אותה ב-30 שנה הבאות. ואם המחירים ירדו, אנחנו כולנו, אני כבר לא יודע מה הפתרון, אבל בוודאות מחירים גבוהים גורמים לכל הדברים המעוותים האלה. לזה שצריך להנפיק יותר מדי אג"חים מסוכנים, לזה שהבנקים מנפיקים יותר מדי כסף, לזה שהזוגות הצעירים לוקחים יותר מדי כסף שלא יוכלו לעמוד בו בכל ימי חייהם. המטרה זה שיהיה שוק נורמלי, כמו באירופה, 60 משכורות, אני לא יודע אם נגיע ל-60 משכורות, אבל זה שוק נורמלי, שלאנשים יש כסף לדיור, לחיות, לבלות, לצאת לחופש פעם בשנה, לא בגלל שכחברת כרטיסי אשראי נתנה מינוס גדול ונתנה לנו הלוואה לצאת לאירופה עם הילדים, פשוט מהכסף שחוסכים, וכן, גם לחסוך לפנסיה, לא רק בקרן פנסיה, אלא שיהיה לנו חיסכון, שיהיה לנו חיסכון לעתיד, לכל צורך. אתם יודעים,
אולי גם נרצה לעזור לילדים בעתיד. כולנו שאנחנו, הזוגות הצעירים, אני מדבר בשם הזוגות הצעירים עכשיו, אתם מבינים? אז כן, כולם צריכים לחסוך גם. אז לחסוך וליהנות מהחיים ולקנות בית. לא יכול להיות שכל הכסף ילך לדיור, דיור, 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 דיור. הרי אנחנו רואים שחדלו את הפיראון במדינת ישראל בארבע השנים האחרונות, יותר מוכפלה. אז בסופו של דבר אנחנו מבינים שהמחירים הגבוהים של הנדלן אוכלים כל חלקה טובה. לא נשאר כסף לצריכה, לא נשאר כסף לחיות. בסופו של דבר מחירי הנדלן הם דברים טובים. עכשיו, הדרך. יש המון כאלה שאני קורא טוקבוקים שלהם או תגובות שלהם בפוסטים. אני בעד ירידת מחירים, אבל לא בדרך שלכם. הוא כל כך בעד ירידת מחירים שהוא הולך לקנות עוד בית במחיר בו, אבל הוא לא קונה, הוא רק רוצה לשמר. אז בואו אני אגיד לכם דבר כזה. מי שאומר לכם דבר כזה, תשאלו אותו מה הדרך שלכם. כדאי להקשיב, אולי נלמד משהו חדש. אני גם כן שואל, חבר'ה, הדרך שלנו לא טובה? מה הדרך שלך? אז הוא אומר שיבנו. עכשיו, הסברתי לכם הרי שהמדינה בטירוף של בנייה. מנופים בכל מקום, בתים שהסתיימה בנייה שלהם בכל מקום. כל המדינה הזאת הפכה לנדלן, נדלן, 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 נדלן. ואגב, כבר כל הדוקטורים למיניהם לכלכלה ופרופסורים שהתחבאו עד עכשיו בבית ופחדו לדבר על הבועה, מתחילים להתראיין בתוכניות רדיו, בתוכניות טלוויזיה, אלינו חלק מהם מדף, כל אלה פתאום חכמים גדולים, שהמחירים בשיא הבועה, אז הם יוצאים החוצה ומתחילים להסביר שיש מחזורים של גאות ושפל, שיש בועת נדלן, שבועת נדלן מתפוצצות. הלו, איפה הייתם ב3-4 השנים האחרונות? בסך הכל בשנתיים האחרונות המחירים עלו ב-15%. זה היה בועה גם, אגב, גם ב-2011, המחאה החברתית יצאה בגלל שמחירי הנדלן עלו אז ב-35-40% או אפילו ב-50%. זאת אומרת, כבר ב-2011 הייתה בועה. זה נכון שהצליחו לעבוד על כולם כי הספינים האינטרסנטים, ולא היה הדף הנפלא שלנו שמספר לכולם את האמת וכל הספינים של האינטרסנטים, ואנחנו חושפים את כל התרגילים שלהם. לא היה הדף הזה, היום קיים הדף. ועשינו שינוי תודה מדהים, חבר'ה. כנסו היום לכל כתבת נדלן בגלוס, ביספורטל, וויינט, כלכליסט, you name it. יש לנו אנשים שגם לא חברי הדף אפילו. התודעה השתנתה, כל התגובות שמה. יש כמה טוקבקיסטים בתשלום, יש כמה משקיעים של התעשרות חדשה שמנסים לשמר את המחירים הגבוהים, כי הם לא רוצים לצאת פריירים, אבל המסה העיקרית זה אנשים שמבינים שיש בועה, שהמחירים גבוהים מדי, שהם הולכים ליפול. כל התודעה השתנתה, חבר'ה. התודעה לגמרי היום בירידת מחירים. ואם כולם יודעים שהם הולכים לרדת, אז הם הולכים לרדת. למרות התקשורת הממומנת, ולמרות הלמ"ס שמנסה להסתיר, ולמרות שעוד הרבה אינטרסנטים לא מעוניינים. אבל אם אנחנו כבר מדברים על הדרך שלנו, זה שאנחנו אומרים לא קונים, זה נשמע כאילו מופרך. מה, איפה תגורו וכולי. אז אני רוצה לספר לכם על גנדי. מהטמה גנדי, מי שבעצם הוא הקים את הודו הגדולה, הודו הייתה בשליטה של בריטים. והוא בעצם, שנייה אחת רגע, אני רוצה למצוא, אני רוצה למצוא בדיוק את השם הנכון. רגע. הוא הקים תנועה, חבר'ה. הוא אמר, היו בריטים בהודו, והבריטים שמו מיסים מאוד מאוד גבוהים על ההודים. זאת אומרת יחסית, הכל יחסית כמובן, כן? הם היום צריכים לתת הרבה כסף בתור מיסים, ולהפריש מהדברים, מהכותנה שלהם, וכו' וכו' וכו'. ואז גנדי יצר מרי אזרחי, והוא קרא לזה התנועה לאי שיתוף פעולה. זאת התנועה לאי שיתוף. אנחנו, הבריטים, מבקשו מה שהם רוצים, אנחנו נשב בצד. אנחנו לא משתפים אתכם פעולה, הבריטים. אתם מבקשים שאנחנו נעבוד אצלכם? מתפטרים, לא משתפים אתכם פעולה. בסופו של דבר הבריטים הבינו שהם לא יכולים להכריח את כל מה? מיליארד הודים, מה הם יעשו? יחסלו אותם עם רובים? מה הם יכולים לעשות להודים? להכניס מיליארד הודים לכלא? לא! שום דבר, הם קמו ויצאו מהודו. כי ההודים לא שיתפו פעולה. מה אנחנו אומרים, חבר'ה? לא קונים דירה במחיר מועל, לא משתפים פעולה עם המחירים האלה. יושבים בצד. אגב, זה נורא קל לשבת בצד. מה הבעיה? לקנות דירה. אתם צריכים להיכנס ליד 2, לראות מה מוכרים. אתם מחפשים דברים בפייסבוק. אתם צריכים ללכת לבנק,
לבדוק הלוואה, אתם צריכים לבדוק כמה עון עצמי יש לכם, אתם צריכים לבקש מההורים, אתם צריכים לחפש הלוואות לכל מטרה, אתם צריכים להביא שמאי שיעריך את הבית בשביל המשכנתא של הבנק, ואתם כל היום סביב הדירה, כל היום, ואלה יותר חכמים, נכנסים גם לאתר של רשות המיסים, וגם למדלן, ומחפשים עסקאות אחרונות, ובודקים את זאת עסקה טובה או לא טובה, וכולכם כל היום, לא עושים כלום במשך כמה חודשים, רק בשביל לחפש דירה. כל היום עסקים סביב הדבר הזה. זה מתיש, במיוחד במחירי בועה, ומשעבדים את כל העתיד. מה אנחנו אומרים? לא משתפים פעולה. יושבים בצד, שמים ידיים, נהנים ממה שקורה בשוק, מסתכלים על האינטרסנטים מזיעים, מגיבים להם כמובן, בביספורטל, בכלכליסט, בגלוב, בכל מקום. אבל חבר'ה, אנחנו לא קונים. מה הם יעשו? מה, יכנסו לבתים שלנו עם רובים ויגידו תקנה? מה, הם לא יכולים לעשות כלום. בסופו של דבר, איך תמיד הם אמרו בשנים האחרונות? המחירים עולים כי יש ביקוש, והגרף בין ביקוש להיצע הוא לא מאוזן, יש ביקוש גדול, אז המחירים עולים. אנחנו מקבלים את ההסבר שלהם, היה ביקוש, הביקוש היום נעשה ספקולטיבי, הוא לא היה למבנים. אנשים לא קנו דירה בשביל לגור, אנשים קנו דירה בשביל להשקיע, אבל כל המשקיעים האלה כבר אינם, נעלמו. הם כבר מבינים שנדלן זה לא עסקה טובה. המשקיעים הזרים שקנו פה בהיסטריה, הם כבר לא באים לקנות. גם כי השקל חזק מדי, גם בגלל כל אלימות ההון של הבנקים וההסכמים הבינלאומיים של ישראל מול העולם, שבעצם אנחנו מנסים לגלות הלבנות הון, מחייבות את כל תושב זר שפותח חשבון במדינת ישראל לדיווח על כל ההון שלו בחול וכולי וכולי. אז מה המשקיעים הזרים צריכים את השטויות האלה? הם פשוט לא באים לקנות, חבר'ה, אלפים של משקיעים זרים שהיו קונים בכל ריבון, הם אינם. בריבון האחרון היו איזה 300 משקיעים זרים שקנו, אין יותר, לא צרפתים, לא כלום, אין. משקיעים הזרים נעלמו, והם לא יביאו לפה את הכסף שלהם, כי המון און שחור מסתובב אצלם. אין להם שום סיכוי עכשיו לפתוח חשבון בישראל. אגב, אם אתה לא מביא כסף, כאילו, אתה יכול לקנות, אתה יכול להביא דולרים בשחור, כן? אבל אז מי שמכר את הבית יש לו בעיה, מאיפה הוא קיבל את הדולרים. אז השוק של הזרים מת, והשוק של המשקיעים עם ה2% תשואה מת. המדינה מלאה הרי בדירות, ואנחנו מבינים את העניין הזה. אז בסופו של דבר, יושבים בצד, מחכים, אין ביקוש, אבל אנחנו הרי קוראים כל חודש מחדש. הביקוש מהחודש הקודם ירד בעוד 10%, בעוד 10%, בעוד 10%. כבר שנה וחצי, כל חודש יש פחות ביקוש מהחודש הקודם, בוודאי פחות מהחודש המקביל של שנה שעברה, וזה 30% פחות, כל הזמן יש ירידה. הביקוש יורד. ההיצע, כבר הסברנו, כל המדינה מלאה במנופים. אז עכשיו אתם אומרים, רגע, האינטרסנטים אמרו, הסבירו לנו כל הזמן, שבגלל חוסר האיזון בין ביקוש להיצע, המחירים עלו. ועכשיו יש ביקוש אפס, היצע עצום והמחירים לא יורדים. אז לא לעולם חוסן, חבר'ה, תמשיכו לשבת בצד, תמשיכו לראות, אנחנו בסופו של דבר ננצח, כי הם לא יכולים להכריח אף אחד לקנות, והחשוב ביותר זה לשתף, חבר'ה, כי אנחנו בדף כמעט 80,000 איש, 79,000 עוקבים, עוד מעט מגיעים 79,000 גם לייקים, אני אומר לכם, חבר'ה, אנחנו לא מספיק מושרשים, נכון, אנחנו, כל האנשים שהם חברים בדף, הם מכירים את העניין ומפיצים ועושים עבודה נהדרת, אבל בסופו של דבר צריכים להגיע לכל זוג צעיר במדינה. יש מלא אנשים שלא יודעים שיש בועה, וזה אשמתכם. כל מי שלא שיתף היום פוסטים, כל מי שלא ביקר, אנחנו מעלים על בסיס קבוע 3 פוסטים ביום, חבר'ה. 3 פוסטים ביום, בוקר, צהריים וערב, נורא פשוט, להיכנס בכמה פעמים ביום, לחפש את הפוסט החדש, לתת לייק, להגיב, לשתף. והכי פשוט תמיד שם לינק, יש שם לינק ללחוץ עליו, מזמינים את החברים. החברים האלה יראו שמזמינים אותם פעם, יראו את הדף, מישהו אחר מזמין אותם. גם אם לא נכנסים, בפעם הרביעית הם יראו, רגע, מה זה המחאה הזאת? כולם מזמינים אותי לדבר הזה. גם הם ייכנסו, גם הם יבואו, גם הם ילמדו, וגם הם ישמעו על הבועת הנדלן האמתנית בעולם, חברים. בועת הנדלן בישראל היא האמתנית בעולם. לא היה כדבר הזה מעולם בשום מדינה, שעלו המחירים כל כך הרבה ומחזיקו כל כך הרבה זמן במחיר גבוה. חבר'ה, 260 משכורות חציוניות, ניו זילנד 170. שתבינו, מחירים, מספרים מופרכים לגמרי. תבינו כמה חודשים אתם צריכים לשעבד את כל העתיד שלכם בשביל לקנות דירה. אין דברים כאלה. אז אני אומר, אין לכם מה לפחד,
שלא יפחידו אתכם עם חזרה של האנשים לשוק, אף אחד לא יחזור לשוק, לא אחרי ירידה של 10 ולא 20 ולא 30. אגב, גם אחרי שזה ירד 50%, גם אז עם ישראל לא יחזור לשוק. שתדעו לכם, ב-2006, 2007, 2008, הייתה פה מצוקה, המחירים היו נורא נמוכים, ועדיין הייתה מצוקה מאוד מאוד גדולה אצל הקבלנים. יש לנו כתבות, העלינו את זה בדף, משנת 2008, שהקבלנים חושבים להוריד מחירים ב-15% כדי להחזיר את האנשים. זאת אומרת, הבתים היו זולים, ואנשים לא קנו. זה לא שיש מחסור, אם היה מחסור, אנשים היו קונים, כי אין ברירה. אבל אנשים לא קנו כי הם לא האמינו בנדלן. זה העניין, אמונה. אם המחירים יורדים מ-1998 עד 2008, למה שאנשים יאמינו בנדלן? למה שהם יקנו בית אם הם זה יורד כל כך הרבה שנים? זה בדיוק מה שיקרה מהנדלן גם אחרי שזה ירד ב-50%. אנשים לא יקנו כי עבד להם האמון. רק שזה יתחיל לעלות ולעלות ולעלות, אז אנחנו נהיה שם. עכשיו, אנחנו פוגשים את השוק בשיא השיאים, כאשר האינפלציה היא אפסית. זאת אומרת, וגם הריבית היא אפסית. אנחנו פה בדיפלציה, יש פה קורה משהו שכלכלית לבנק ישראל אין כלים להתמודד במה שהולך לקרות במדינה. כי בדרך כלל מתי שהמחירים מתחילים לרדת, מתחילה קצת האבטלה לעלות, וכשהאבטלה מתחילה לעלות, הבנק מוריד את הריבית. בנק ישראל, למה מוריד את הריבית? כדי שהעסקים יקנו, יתחילו לפתוח חנויות ולעשות פה קצת להרים את הצמיחה במשק. אבל לבנק ישראל אין היום כלים. הפימפום הנורא של הנדלן הזה הביא את האנשים להשתבד לכאלה סכומים גבוהים ולמדינה אין כמעט פתרונות. זה לא סתם שכחלון עכשיו רץ מוכר לאנשים דירות. הוא רוצה, בעצם הוא חיסל בעצם את הביקוש של הזוגות הצעירים, ולא משנה מה יקרה עכשיו, גם אם יהיו בחירות, הרי כל הפחד של כחלון זה שיהיו בחירות ולא יצביעו לכולנו, כן? אז הוא רץ ומשווק ומשווק ומשווק, ובסופו של דבר, בחודשים הממש ממש קרובים, אנחנו כבר נתחיל, דרך אגב, אנחנו כבר ראינו ירידה בלמ"ס של 3.8% ברבעון האחרון, אבל המספרים האלה, אנחנו צריכים אותם לא רק רבעון אחד, הרי גם לפני שני רבעונים הודיעו על ירידה, ואז הם תקנו קצת, ותקנו עוד קצת, והם כל הזמן מתקנים בדיעבד, אבל לפני שלושה רבעונים, הלמ"ס הודיע על ירידה של 1.7%, ו... המשכנו, עבר עוד רבעון, הוא תיקן את 1.7 למינוס 1, אבל אמר, הרבעון הקודם היה מינוס 2.8. עבר עוד רבעון, והוא תיקן שם גם כן למינוס 1, מינוס 0.1, וכבר הוא הודיע, הרבעון הזה היה מינוס 3.8. אז אני חושב שהלמ"ס קצת משחק, והוא מנסה, מעביר קצת את הדירות בין התאריכים של המחירים, אבל מינוס 3.8 ברבעון, לא היה לנו איזה שנים, חבר'ה, שנים. שנים לא היה דבר כזה. זה מספר דרמטי לחלוטין. אז המחירים כבר יורדים, אבל מתי שיהיו שני רבעונים רצופים של ירידות, כבר אף אחד לא יוכל להגיד כלום. זה יהיה ניצחון גדול. אבל חבר'ה, אנחנו לא הולכים לשום מקום. גם אחרי שיתחילו הירידות, שני רבעונים ושלושה רבעונים, אנחנו לא חוזרים לשוק. אנחנו נשארים פה בדף וממשיכים לשבת על הגדר, כי אנחנו רוצים להגיע למחיר 2008, ולא חשוב כמה זמן זה ייקח. אתם צריכים, כולנו צריכים, קצת לטפוח על השכם ולהבין שחיסכון של כל 10%, חבר'ה, כל 10% זה בסוף 1,000 שקל לכל השנים. זאת אומרת, אתם מבינים, אם אתם יורדים ב-10%, אתם תחסכו כל חודש 1,000 שקל כל החיים. ירד 20%, אתם תחסכו 2,000 שקל כל חודש כל החיים. ירד 30%, אתם תחסכו 3,000 שקל כל החיים, בממוצע. זה מספרים מדהימים. בסוף של דבר, תחשבו, אם אין לכם עוד 1,000 שקלים בחודש, מה אלה שקנו דירות לפני 3 שנים, שהיום הם מחזירים 5,000 ו-6,000 שקל, אתם חושבים שקל להם? הם כאילו קנו, הם כאילו הרוויחו, כי המחירים עלו אז מאז 20 או 15% מלפני שנתיים ושלוש. אבל מה? הם לא גומרים את החודש, הם לא מצליחים להתאזן תזרימית. אז מה הם הרוויחו? קנו דירה שהייתה אולי זולה מהיום ב-20%, אבל עדיין הם במצב מאוד מאוד קשה תזרימית, וזה יהיה עוד 25 שנה, או אולי עוד 28 שנה, או אולי הם כבר מתחילים למחזר. זה לא היה חכם לקנות גם לפני שנתיים, ולכן זה גם לא יהיה חכם לקנות אחרי ירידה של 20%. בסופו של דבר כל אחד צריך לקנות רק לפי היכולת שלו היום, לא לפי זה שהמשכורת שלו תעלה בעוד שנתיים, כי אולי בכלל לא תהיה משכורת. אז אני יודע, היה קצת מדכא היום, אבל חשוב לשים את הדברים על השולחן. המחירים חייבים לרדת. עודף היצע עצום. תצאו החוצה, תסתכלו על כל המנופים ותחייכו, כי המנופים האלה זה המנוף של כולנו לירידת המחירים. שיהיה לנו לילה טוב, חברים.